נכון? מי היה אשר צבי גרינברג? אולי יש שם אחד העם. כנגד אלו 4 בנים דיברה התורה. כנגד אלו 4 בנים דיברה התורה. יש את זה בפסח. הטעם החכם? לא. יצחק ויעקב. יעקב זה הבן של יצחק. היא אמרה יצחק ויעקב. אמרתי אברהם מה הקשר? כנגד איזה אחים? אוקיי. נכון, רפואה תם וזה לא גם שם. אתה לא מכיר את זה? אני אהב יהודי. חברות צל. נחל חברות צל. נוח חולצי לוחם. זה אני גדלת. כי אח שאתה מנסה. זו מה כמה? כל פעם אתה הולך לנחלים, אתה לא יודע את זה? נחל חדיב או כאלה דברים. זה לא בשקט.